שלום חברים, כאן צ'סטון. היום אנחנו משחקים רובלוקס. כל פעם הרבה דקות של פרק. נצאות הביתה ועזבו את הבומברדי וסתם אחוס. אני וחבר שלי עושים איבנטים גובה. תראו, נשחק חיה על הבית שלי. 5,000 לייקים על כל הבית שלי. כן, את כל הבית שלי. אז שימו לייק, תומצי. יש לי קצת פאקים. נשחק. כל סרטון אני יכול להשיג גולד או סיקרט. כל פרק שימונה אני מחלק דברים מטורפים. ואם אתם רוצים שאני אחלק לכם את הדברים שלי כמו אלכס רובלוקס, שימו לייק ושם תיכנסו לערוץ וואטסאפ. אני לא עושה קישור, פשוט תראו את הסרטונים שלי תראו את הקישור. עזבו את הסרטון, אני עושה איתו מזל, לא יודע, סקין כאן טומטמים עושים מזל. יאללה. אני ריבב 12, יש לי כבר טריליון, עשיתי דמות ריבב. בטח אתם שואלים איך עשיתי כל כך מהר, זה פשוט אני משחק עם חברים שלי, איך קוראים לזה? הם יכולים את השחקנים ומשאירים את השחקן שאני יכול לעשות איתו ריבב. אני צריך להפעיל את הגולד, אבל לא צריך. יאללה. עכשיו אני אעשה גולד ואני אמשיך עכשיו אני אעצור ואז אקבל גולד. יאללה. עכשיו גולדו כמו קוקופנטו אלפנט, רק שהוא יותר טוב. עכשיו אני אתן לכם אולי גם בשביל הגרלה. מה שאתם צריכים פשוט לעשות להיות בשביל הגרלה. סליחה, לא היה לי הרגע קליטה. עצרתי פשוט שנייה ועשיתי את האינטרנט. עכשיו נקבל את הגולד. ואם אני הולך ב-570 לשומעים, אני שם 4 סיקרט במכונה. סומך עליכם, יאללה. ואני אחלק לכם לעקובים. גם בסדר, זה בסדר, אבל אני אשמח עם יעקב. יאללה, בוא נפסיק שנייה את הגולד. אבל למי שלא יודע שם איבנט, אני לא זוכר באיזה שעה, בוא נתקדם למשחק טוב, אני אעשה פרק חדש, מתישהו, ביי.